שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נזכר מה זה מטריצה אלמנטרית ונראה מה התפקיד שלהם, למה אנחנו משתמשים במטריצות האלמנטריות. אז בואו נצא לדרך. נזכר קודם כל במה זה מטריצה אלמנטרית. מטריצה ריבועית E מסדר n על n נקראת מטריצה אלמנטרית אם היא מתקבלת ממטריצת היחידה I על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית אחת ויחידה, רק פעולה אלמנטרית אחת. וכאמור, בשיעור הזה נראה מה התפקיד החשוב שיש למטריצות האלמנטריות בעבודה שלנו עם מטריצות. והנה המשפט. היא מטריצה מסדר M על M, שימו לב, הפעם המטריצה היא ריבועית מסדר M על M, מטריצה אלמנטרית, שהתקבלה מ-IM על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית פי על שורותיה. כלומר, מה זה אומר? לקחתי את ה-IM, ביצעתי פעולה שנסמן אותה באות פי, וקיבלתי את המטריצה E. עכשיו שימו לב, אני לוקחת את A, מטריצה כלשהי מסדר M על N, אז המטריצה E כפול A, כלומר, קחו את המטריצה A ותכפלו משמאל במטריצה E. אז המטריצה EA היא המטריצה המתקבלת מ-A על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית פי על שורותיה. כלומר, לקחת את A ולבצע את אותה פעולה פי, זכרו, זו אותה פעולה שעשינו כאן על I לקבלת E, קחו את A ובצעו את אותה פעולה בדיוק על השורות שלה. מה שאנחנו מקבלים, המטריצה החדשה שמקבלים, זו המטריצה E כפול המטריצה A. במילים אחרות, EA שקולת שורות ל-A, ואיך היא מתקבלת? על ידי ביצוע פעולה פי. מה כתוב כאן? לבצע פעולה אלמנטרית על שורות מטריצה, שקול להכפלת המטריצה במטריצה אלמנטרית. כלומר, הקץ לחיצים בדירוג. במקום לעשות חיצים, אפשר לכפול במטריצות אלמנטריות, אבל מצד שמאל, כי כפל משמאל עובד על השורות, כפל מימין עובד על העמודות, אבל זה נעשה בסוף. לפני שנראה את ההוכחה, בואו נסתכל על דוגמה שנבין בדיוק מה כתוב כאן. הנה הדוגמה שלנו. אנחנו לוקחים את המטריצה I2 ומבצעים פעולה אלמנטרית. פי, שזה R2, הופך להיות R2 פחות 3 R1. מה נקבל? מטריצה אלמנטרית, כי ביצענו פעולה אלמנטרית אחת, שהיא 1, 0, מינוס 3, 1. נפלא. עכשיו תסתכלו. אנחנו לוקחים מטריצה A מסדר 2 על 3. זכרו, 2 על 2, אז המטריצה A היא 2 על 3, או 2 על משהו. אני בוחרת 2 על 3. המטריצה A לא חייבת להיות ריבועית. המטריצה E חייבת להיות ריבועית, כי E אלמנטרית ו-A כלשהי. אז הנה איזושהי מטריצה 2 על 3, 1, 2, 1, 3, 5, מינוס 2. עכשיו תסתכלו. לו הייתי רוצה לדרג את A, מה הייתי צריכה לעשות? הייתי צריכה לקחת את השורה השנייה ולהחסיר ממנה 3 פעמים את השורה הראשונה. ככה זו פעולת הדירוג שהיינו עושים על המטריצה A הנתונה כאן. לכן, נסתכל על הפעולה פי שהיא R2 הופך להיות R2 פחות 3 R1. שימו לב, זו בדיוק אותה פעולה שכתבנו כאן, אותה פי. R2 הופך להיות R2 פחות 3 R1. כלומר, המטריצה האלמנטרית E הזאת התקבלה מביצוע פעולה פי שאותה אני מאוד מאוד רוצה לעשות על המטריצה A. על השורות כמובן. אני אראה לכם עכשיו בדוגמה שהמשפט אומר, לבצע על A את הפעולה הזאת, R2 הופך להיות R2 פחות 3 R1, זה בדיוק אותו דבר, כמו לקחת את המטריצה A ולכפול אותה במטריצה E מצד שמאל. בואו נראה את זה קורה. תחילה נבצע על A את הפעולה פי. הנה, המטריצה A, פי
אמרנו זה R2 הופך להיות R2 פחות 3 R1, בואו נעשה את הפעולה. 3 פחות 3, 0, 5 פחות 6 מינוס 1, מינוס 2 פחות 3, מינוס 5. עכשיו תסתכלו, אני אקח בלי קשר את המטריצה A ואכפול משמאל ב-E. הכפל יהיה מוגדר 2 על 2, 2 על 3. בואו נעשה את זה. 2 על 2, 2 על 3. בואו נכפול. מה אנחנו מקבלים? הכינותי מראש מקום לתוצאה. וזכרו, כשאנחנו עובדים מצד שמאל, עובדים על השורות של A. 1, 0, כפול המטריצה A פירושו, פעם אחת שורה ראשונה, 0 פעמים שורה שנייה. נכתוב את זה. במילים אחרות, שורה ראשונה לא נגענו, פשוט שלפנו חזרה את השורה הראשונה. מה נקבל כאן? מה המשמעות של מינוס 3, 1? המשמעות היא, בשורה השנייה, כי זה מה שאנחנו מחשבים עכשיו, נכתוב מינוס 3 פעמים שורה ראשונה, ועוד פעם אחת שורה שנייה. מינוס 3 שורה ראשונה, ועוד פעם אחת שורה שנייה. ואיפה נציב את זה? בשורה השנייה, כי עכשיו אנחנו מחשבים את השורה השנייה. מה נקבל? ברור. 0 מינוס 1 מינוס 5, זה בדיוק מה שנקבל. עכשיו קיבלנו בדיוק את אותו הדבר. 1, 2, 1, 0 מינוס 1 מינוס 5, והנה גם כאן אותו דבר. לקחת את A ולבצע פעולה על השורות, מקבלים את המטריצה החדשה, זה בדיוק אותו דבר, כמו לקחת את A ולכפול במטריצה אלמנטרית מתאימה. מה זה אומר מתאימה? זו המטריצה שהתקבלה מ-I על ידי ביצוע הפעולה שאנחנו רוצים לבצע. ולכן, הכתיבה הזו של A חץ מטריצה, הופך להיות A כפול מטריצה. עכשיו תסתכלו, נניח שאני אקח את המטריצה E, שהיא 1, 0, 0, מינוס 1. איזה מין מטריצה זאת נראית לכם? נכון, היא מתקבלת מ-I2 על ידי הכפלת שורה 2 במינוס 1. ולכן, מאחר ועשינו פעולה אלמנטרית אחת, E1 היא מטריצה אלמנטרית, שמתקבלת מ-I על ידי ביצוע פעולה מינוס R2. נפלא. עכשיו, אנחנו ניקח את EA, ונבצע, נכפול מצד שמאל ב-E1. זכרו, זה אמור להיות שקול ללקחת את EA ולכפול שורה שנייה במינוס 1. בואו נראה שזה קורה. 1, 0, 0, מינוס 1, הנה EA, זו המטריצה שהתקבלה כאן, שווה. 1, 0 פירושו פעם אחת שורה ראשונה, 0 פעמים שורה שנייה, הנה. 0 מינוס 1 פירושו 0 פעמים שורה ראשונה, מינוס 1 פעמים שורה 2. הנה. ולכן, לקחת את EA ולכפול במטריצה E1, זה אותו דבר, כמו לקחת את המטריצה EA ולבצע את הפעולה האלמנטרית הבאה בתור, R2 מקבל מינוס R2. אם אני לוקחת את A ומבצעת שתי פעולות אלמנטריות, הנה אחת, והנה עוד אחת שמתקבלת מהפעולה הזאת, לוקחים את A, מבצעים פעולה אחת, מבצעים פעולה שנייה, במילים אחרות, כופלים בשתי מטריצות אלמנטריות, בזו אחר זו, לפי הסדר שכתבנו כאן. זהו, זאת הייתה הדוגמה, אנחנו נראה עוד דוגמאות בהמשך, אבל תחילה צריך להוכיח את המשפט. אז הנה אנחנו נזכור את המשפט מחדש ונוכיח אותו. יש לי E מטריצה M על M, פי היא פעולה אלמנטרית שנותנת לי את E, במילים אחרות, לוקחים את I, מבצעים פעולה פי, מקבלים את E. A מטריצה כלשהי, EA פירושו לקבל את המטריצה B. מי זאת B? זו המטריצה שנקבל אם ניקח את A ונבצע על השורות שלה את אותה פעולה אלמנטרית פי. A, מבצעים פעולה פי, מקבלים את EA. זאת המטריצה B.
בואו נוכיח. כדי שנצליח להוכיח אנחנו צריכים סימון. אז הנה, לוקחים את פי, את הפעולה האלמנטרית, על השורות של מטריצה, ואנחנו נסמן פי של A, את המטריצה המתקבלת מ-A אחרי ביצוע פעולה פי. כלומר, לוקחים את A, מבצעים את הפעולה פי, מקבלים EA. את זה אנחנו נסמן פי של A. במילים אחרות, פי של A זה EA. אז רגע, מי זאת E? E התקבלה מ-I על ידי ביצוע פעולה פי, ולכן מי זאת E? נכון, פי של I. כי ביצענו את הפעולה פי על המטריצה I, קיבלנו את המטריצה E. מה אנחנו רוצים להוכיח עם כך? זכרו שפי היא פעולה אלמנטרית. יש לי 3 אפשרויות לפעולה אלמנטרית. פעולה מסוג 1, מסוג 2, מסוג 3. מיד נזכר בהם. אז מה אנחנו בעצם רוצים להוכיח? בסימונים החדשים, שימו לב, שפי של A, במילים אחרות E כפול A, זה אותו דבר כמו פי I כפול A. לקחת את A, לבצע את הפעולה פי, זה אותו דבר, כמו לקחת את המטריצה A ולכפול משמאל במטריצה E. ומי זאת המטריצה E? המטריצה E, זאת המטריצה האלמנטרית, שהתקבלה מ-I על ידי ביצוע הפעולה פי. זה מה שאנחנו צריכים להוכיח עבור כל אחת מהפעולות האלמנטריות שיש, 3 כאלה. אז נתחיל מהפעולה הראשונה. פעולה מסוג 1 אנחנו קוראים לה, הנה פי תהיה RI מתחלף עם RJ. לא משנה מי זה RI, לא משנה מי זה RJ. החלפנו בין שתי השורות. מה אנחנו רוצים להוכיח? פי של A שווה ל-E כפול A שווה לפי I כפול A. פעם נוספת, לקחת את A, לבצע את הפעולה פי הזאת, זה אותו דבר כמו לכפול במטריצה האלמנטרית E משמאל. ומי זאת המטריצה האלמנטרית E? זו המטריצה I שביצעו עליה את הפעולה פי. מי זו פי? הנה הפעולה, אותה אחת. בואו נוכיח. הנה המטריצה A. כאמור, המטריצה A היא מסדר M על N. יש לי M שורות. מאחר ואנחנו עובדים על השורות של המטריצה, אנחנו נדגיש במטריצה שלנו את השורות שלה. הנה השורה הראשונה, ואחריה תבוא השורה השנייה וכן הלאה, וזכרו שבפעולות אלמנטריות אנחנו עובדים עם שורה I ושורה J. ולכן אני מדגישה כאן את השורה ה-I ואת השורה ה-J. וכמובן בסוף השורה האחרונה RM. זו המטריצה A ואלה השורות שלה. עכשיו נתחיל לעבוד. מה זה פי של A? אמרנו, מחליפים שורה I עם השורה J. ולכן, כאן כתוב RJ וכאן כתוב RI. וזכרו, RI, RJ, RJ, RI. מה קרה כאן? החלפנו בין השורות. זו המטריצה פי של A. לקחתי את A, ביצעתי את הפעולה פי, קיבלתי את המטריצה החדשה שכתובה כאן. פי של A. עכשיו אנחנו נראה. ניקח את E, נכפול ב-A, ונראה מה שמתקבל, בדיוק מה שכתוב כאן. פי I של A. פי I של A שווה. פי של I. מי זה I? הנה. 1 באלכסון, הדגשתי לכם את האלכסון עם הקו, אפסים בחוץ. פי, תכף נבצע על זה את הפעולה, פי שכתובה פה. ואז לא תהיה לנו יותר המטריצה I. כשנבצע פי על המטריצה הזו, מה אנחנו נקבל? את המטריצה E האלמנטרית. ואת זה נצטרך לכפול במטריצה A, R1, RI, RJ, RM. אז עכשיו אנחנו נחשב את פי של I. הנה השורה I של, שורה I של מטריצת היחידה. הנה שורה J של מטריצת היחידה. שימו לב, שורה I יש לי 1 במקום ה-II, שורה J יש 1 במקום ה-JJ. השאר הם 0. עכשיו אנחנו נעשה פי על המטריצה הזו. מה זה פי? אני צריכה להחליף בין RI ל-RJ. בואו נחליף. שימו לב, אחרי שאני אחליף,
כבר לא יהיה כאן פי יותר, פי נעלם, כי ביצענו את הפעולה. החלפנו בין השורות. עכשיו שימו לב, האחד שהיה כאן על האלכסון עכשיו נמצא למעלה, והאחד שהיה כאן על האלכסון ירד למטה. זו המטריצה פי של I. לקחתי את I, החלפתי בין שתי השורות, זה מה שקיבלתי. עכשיו, פי I כפול A, פי I כפול A, בואו נחשב, נראה מה יוצא. מה אני ארצה להראות לכם? אחרי שאני אכפול את המטריצות, אני רוצה להראות לכם שקיבלתי את פי של A. מה זה פי של A? הנה, זה כתוב לי פה. טוב, אז בואו נכפול. הכינותי מראש מקום, ועכשיו נתחיל לבצע את הכפל. 1, 0, 0, 0 פירושו, קחי שורה ראשונה. 0, 1, 0, 0 פירושו, קחי שורה שנייה וכן הלאה. אז אנחנו מתחילים R1 וכן הלאה. ואז אני מגיעה לשורה העית. כאן תופיע השורה העית. אבל מי זאת השורה העית? תסתכלו, האחד לא מופיע במקום I, הוא מופיע במקום J. לכן מה שכתוב כאן, שלפי את שורה J, ולכן יהיה כתוב כאן RJ. אחרי זה ממשיכים עם השורות רגיל, עד שמגיעים לשורה ה-J. אבל בשורה ה-J, האחד לא מופיע במקום ה-J, הוא מופיע במקום ה-I, ולכן מה המשמעות של 0, 0, 1 ו-0, 0, 0? מה המשמעות כשהאחד נמצא במקום ה-I? שלפי את שורה I. טוב, אז מה יהיה כתוב כאן? RI. ואחר כך הכל ממשיך אותו דבר, ולכן שאר המטריצה לא משתנה. זהו חברים, סיימתי לכפול, ושימו לב, קיבלתי את אותה תוצאה בדיוק. פי של A, זו המטריצה הזאת, פי I של A, פי I של A, זו אותה מטריצה, והנה לנו השוויון. עכשיו שהבנו את זה, נוכל לעשות את אותו דבר, גם על שתי הפעולות האלמנטריות האחרות, ואני מקווה ששם נוכל להסביר את זה קצת יותר מהר, כי הבנו כבר את הרעיון. אז הנה הפעולה השנייה, פעולה מסוג 2 פירושו, RI הופך להיות אלפא RI, וזכרו כמובן שאלפא שונה מ-0, אנחנו לא מאפסים שורות. שוב, אנחנו רוצים להוכיח את אותו דבר, אני כל הזמן כותבת, פי של A שווה ל-E כפול A, שזה שווה לפי I כפול A. מי זאת המטריצה A? בדיוק כמו קודם, R1, RI, RJ, RM. נכון, הפעם ב-RJ לא נשתמש, לא נורא, זה כבר כתוב. מה הפעולה שאנחנו רוצים לעשות? פי A פירושו, לקחת המטריצה A ולבצע את הפעולה פי. RI הופך להיות אלפא RI. מה מקבלים? הנה השורה RI וכפלנו אותה באלפא. לכן הכל אותו דבר, רק השורה הזאת, במקום RI יש לנו אלפא RI. עכשיו נחשב את הצד השני, נראה מה יוצא כאן. פי I כפול A שווה. קודם נרצה לחשב פי I. פי של מטריצת היחידה כפול A. כפול A. אז בואו נראה מה זה פי של מטריצת היחידה. אני צריכה לבצע את הפעולה RI הופך להיות אלפא RI. בואו נזכר איפה השורות נמצאות. הנה RI ו-RJ. שוב, הפעם לא נשתמש ב-RJ, אבל לא מפריע לנו לכתוב את זה. ואני צריכה את השורה RI, זאת לכפול באלפא. בואו נכפול באלפא. מה יקרה? הכל פה מתאפס, אבל האחד הופך לאלפא. הנה אלפא. עכשיו נכפול את המטריצות. הנה E שכופלים ב-A. 1, 0, 0 פירושו שלפי שורה ראשונה, 0, 1, 0, 0 פירושו שלפי שורה שנייה, וככה אנחנו ממשיכים. הנה שורה ראשונה וממשיכים. עד איפה ממשיכים? נכון, עד שנגיע לשורה ה-I, כי שימו לב מה כתוב כאן. כאן כתוב אלפא פעמים RI, ולכן מה נקבל? אלפא RI. מה עכשיו קורה? עכשיו הכל ממשיך אותו דבר. יש לנו את RJ על הדרך, וממשיכים ומקבלים את RM. ושוב פעם, שימו לב מה קרה. התוצאה פה זהה בדיוק לתוצאה פה, ולכן קיבלנו שוויון. זהו, נשארה לנו הפעולה האחרונה, פעולה מסוג 3.
Ri הופך להיות Ri ועוד אלפא Rj. מה רוצים להוכיח? בדיוק את אותו דבר. מה נעשה? נכון, בדיוק את אותו דבר, רק עם הפעולה הפי הזאת. אז הנה, יש לי את A, R1 עד Rm עם Ri ו-Rj על הדרך. אני מבצעת בפי את הפעולה. Ri הופך להיות Ri ועוד אלפא Rj. לכן כאן ב-Ri יש לי את מה שהיה ועוד אלפא פעמים Rj מפה למטה. זה שימתין. עכשיו, פי I כפול A שווה. הנה פי של I. בואו נחשב למה פי של I שווה, כדי שנוכל לכפול אחרי זה במטריצה A. בשביל זה אנחנו נזכר, הנה שורה I, הנה שורה J, ועכשיו, מה אני עושה? לוקחת את השורה הזו, ומוסיפה לה אלפא פעמים את השורה הזאת. הכל 0 מול 0, אבל ה-0 שנמצא פה למעלה, יהיה 0 ועוד אלפא פעמים 1. ולכן מה אני מקבלת? אלפא פעמים 1. בדיוק מעל ה-1 הזה יש לנו אלפא. זהו, עכשיו נבצע את הכפל. הכינונו מראש מקום, 1, 0, 0 וכן הלאה, פירושו לא לגעת בכל השורות, עד שמגיעים ל-Ri. מה כתוב לי כאן? יש לי 1 במקום ה-I, ויש לי אלפא במקום ה-J. מה המשמעות של זה? 0 R1 ועוד ועוד 0, 0 I מינוס 1 ועוד Ri, ועוד אלפא Rj, כי במקום ה-J יש כאן אלפא. לכן אני לא לוקחת 0 פעמים Rj, אני לוקחת אותו אלפא פעמים. ולכן מה אני אקבל? Ri ועוד אלפא Rj. מה קורה בכל השאר? לא נגענו, הכל נשאר אותו דבר, ולכן שאר השורות ממשיכות, Rj בדרך, ממשיכים ומקבלים את Rm. ומה קיבלנו באופן מפתיע הפעם? נכון, בדיוק את אותו דבר, וזה מסיים לנו גם את ההוכחה. וואו, זה היה קצת מתיש. אני מקווה שהאנימציות פה עזרו לכם להבין שאכן המשפט עובד. עכשיו, שימו לב. אני לוקחת E להיות מטריצה N על N ריבועית. מטריצה אלמנטרית שהתקבלה מ-IN על ידי ביצוע הפעולה האלמנטרית מיו, אבל על העמודות. כלומר, E שווה למיו של I. מיו זו פעולה שמבוצעת על העמודות של I, ולא על השורות. אנחנו לא רגילים לבצע פעולות אלמנטריות על העמודות, אבל איך אומרים? תזרמו איתי. עכשיו אנחנו נעשה גם פעולות על העמודות. שוב אני לוקחת מטריצה A כלשהי מסדר M על N. אז המטריצה AE, שימו לב, הפעם כפלתי מימין. M על N, N על N, הכפל אכן מוגדר. כפלנו מימין. אז A כפול E, מה זאת המטריצה? אני מקווה שאתם יכולים לדמיין מה אני עומדת להגיד. זו המטריצה שמתקבלת מ-A על ידי ביצוע פעולה אלמנטרית מיו על העמודות של A. במילים אחרות, מיו של A יהיה שווה ל-A כפול E. לא במילים אחרות. כלומר, זה מה שרציתי להגיד כאן. שימו לב. לקחת מטריצה A ולכפול מימין במטריצה אלמנטרית שהתקבלה מפעולה אלמנטרית על עמודות, זה בדיוק אותו דבר, כמו לבצע על A את אותה פעולה אלמנטרית על העמודות. מאחר וכל הדברים שמדברים על שורות זהים למה שאנחנו מדברים על עמודות, אנחנו רק נעשה פה דוגמה. אז בואו נראה. הפעם אנחנו לוקחים את E להיות 2 על 2, אני לוקחת את ה-I2 ומבצעת פעולה על עמודות. עמודות אנחנו מסמנים ב-C. מיו יהיה C2, הופך להיות C2 פחות 3 C1. 0 פחות 3, 1 פחות 0, 1. הפעולה הזו, המטריצה הזו היא מטריצה אלמנטרית שהתקבלה מפעולה אלמנטרית על עמודות. עכשיו, ניקח מטריצה A, הפעם המטריצה תהיה 3 על 2, כי אני רוצה לכפול מצד ימין, 3 על 2, 2 על 2, הכפל יהיה מוגדר. מה זה מיו של A?
מיו של A פירושו לקחת את A ולבצע את הפעולה. עמודה 2 מקבלת, עמודה 2 פחות 3 פעמים, עמודה הראשונה. 3 פחות 3, 0, מינוס 1 מינוס 6 זה מינוס 7, ו2 פחות 0 זה 0. הנה מה יוצא. בעמודה הראשונה לא נגענו כי ביצענו פעולה רק על העמודה השנייה. מה קיבלנו? 1, 0, 2 מינוס 7, 0, 2. למה זה שווה? נכון, זה שווה לקחת את המטריצה A ולכפול מימין במטריצה E. בואו נראה את זה. הנה המטריצה A כפולי. A כפולי שווה. שוב הכינותי מראש, בואו נראה מה קורה כאן. הפעם אני מסתכלת על המטריצה הזאת, היא נמצאת מצד ימין, לכן מה היא עושה? עובדת על עמודות A. A כפול העמודה 1, 0 פירושו, פעם אחת עמודה ראשונה, 0 פעמים עמודה שנייה. במילים אחרות, שלפי העמודה הראשונה לא נגענו. מה עכשיו? מינוס 3 עמודה ראשונה ועוד עמודה שנייה, ואת התוצאה הזו בבקשה לשים בתור עמודה שנייה. אבל רגע, זה בדיוק מה שכתוב כאן. מינוס 3 עמודה ראשונה ועוד עמודה שנייה הולך לעמודה שנייה, ולכן קיבלנו בדיוק את אותה תוצאה. לבצע פעולות אלמנטריות על שורות שקול לכפל במטריצות אלמנטריות משמאל. לבצע פעולות אלמנטריות על עמודות שקול לכפל במטריצות אלמנטריות מימין. זהו, זה התפקיד המרכזי של המטריצות האלמנטריות. תודה רבה לכם בינתיים. נתראה בשיעור הבא.